היי לכולם, אני חן מזרח עם חן במטבח, והפעם בסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין פסטה פסטו. זוכרים את הפסטו שהכנו פעם שעברה? אז עכשיו מהפסטו הזה אני הולכת להכין פסטה טעימה, חבל לכם על הזמן, אחת הפסטות שאני הכי אוהבת לאכול. ממש פשוטה להכנה, הבסיס שלה זה רוטב בשמל הבסיסי שלי, שאני בדרך כלל מכינה בפסטות עם שמנת ככה, זה נותן איזה מרקם ומרקם קרמי כזה טעים, שאני לא מוותרת עליו, אז בואו נעבור למצרכים שלנו. יש לי פה חמאה, יש לי פה קמח חלב שחיממתי קצת במיקרו כמה שניות. יש לי פה שמנת לבישול, מוצרלה מגורדת, מלח, סוכר, פלפל. יש לי פה את הפסטו שהכנתי, כמובן שאפשר פסטו קנוי, אבל כל כך הרבה יותר עדיף וקל להכין בבית ויותר טעים פסטו מהמתכון שלי. ופרמזן שבסוף אני אגרד ככה על הפסטה. יש לי פה פסטה, אני הפעם משתמשת בפסטה קטנה, זה כזה חמוד וזה כל כך כיף לאכול את זה ביחד עם הרוטב. הרוטב עוטף את הפסטה הקטנה הזאת ונכנס, אני אוהבת להשתמש בפסטה הזאת, ברוטב הזה, בפסטה חלולה או צדפות כזאת שיש לה כיס כזה, ככה שהרוטב יכול להיכנס לבפנים. אפשר לאכול יותר רוטב עם פסטה. אז בואו נתחיל מהרוטב, רוטב בשמל בסיסי שאני תמיד מכינה, פשוט. יש לי פה סיר, מין סיר מחבת כזאת, קלחת גדולה. אני שמה את החמאה, הדלקתי את האש לאש בינונית, נותנת לה להינמס. החמאה נמסה, אני מוסיפה קמח ואני מערבבת את הקמח עם החמאה. עד שאתם רואים זה נהיה כזה כמו איזה, נהיה כזה גושי כזה. טיפה ככה מתגנת קצת את הקמח עם החמאה, כמה שניות. עכשיו אני מוסיפה את החלב שקצת חיממתי במיקרוגל, ככה זה פשוט נותן התחלה יותר טובה, הרוטב יותר מתאחד יותר מהר. מערבבת, אני ממשיכה לערבב כל הזמן, אתם רואים שהגושים של הקמח והחמאה כבר נמסו לתוך החלב. אני מערבבת על אש בינונית עד שכל התערובת פה מתחילה להסמיך, בערך 3 דקות זה לוקח. טוב, זה לקח איזה 2 דקות עד שזה ממש כמעט מגיע לרתיחה, אני מנמיכה טיפה. אני מוסיפה את השמנת לבישול, אופה. אני מערבבת את השמנת עם התערובת של החלב ומביאה את זה לסף רתיחה. אוקיי, זה מתחיל פה לבוא לרתיחה. בינתיים אני שמתי מים על בסיר וגם אותם אני מביאה לרתיחה, הם כבר ממש עומדים לרתוח גם. זה המים לפסטה, מים עם מלח. זה כבר, הנה, זה רותח. כן? רותח. זהו, אני מחבה. אני מוסיפה את מוצרלה המגורדת, את המלח, הסוכר וקצת פלפל שחור ומערבבת עד שיש לי תערובת אחידה. זהו, הרוטב שלי חלק, תראו איזה חלק וסמיך הוא. אני כבר חיביתי את האש, המים פה כבר רותחים, אני תכף אוסיף את הפסטה. תמיד שהרוטב יחכה לפסטה ולא הפוך, כי הפסטה צריכה ישר להיכנס כשהיא חמה לתוך הרוטב. אז שימו לב, אני מוסיפה את הפסטו, את כל הפסטו שהכנתי. כן, מערבבת. תראו איזה רוטב ירוק ויפה מחכה לפסטה שלי, זה הולך להיות פגז. אוקיי, עכשיו אני לוקחת את הפסטה, אני מכניסה, יש לי פה מים רותחים, אני מכניסה למים הרותחים ופשוט מחכה שזה יהיה מוכן, ואז אני אוסיף, אסנן את הפסטה מהמים ואוסיף ישר לרוטב.
סיננתי את הפסטה מהמים, היא מוכנה, ואיך שהיא יוצאת, איך שאני מסיימת לסנן, אני מוסיפה ישר לרוטב, שהרוטב יהיה קצת חם. אם אתם הכנתם את הרוטב ממש הרבה זמן מראש, אז תחממו אותו בחזרה, ואז תוסיפו את הפסטה. וזהו, אני מערבבת. טוב, תראו את הקרמיות המטורפת של הרוטב הזה, וכמה זה ירוק ויפה ומהמם, ואני לא יודעת מה אתכם. אני מבסוטה. יש לי פסטה פסטו. עכשיו לאכול. חיים יפים עם פסטה פסטו. יאללה, אני שמה לי פה קצת בצלחת. אני כמובן אוהבת אקסטרה פרמז'ן, אז אני אגרד לי. יש פרמזן בפסטו, אל תשכחו, אבל אני גם אוהבת עוד טיפה קצת מעל. יאללה, בוא ניתם. איזה כיף לי, יש לי פסטה פסטו, יש לי פסטה פסטו. הקרמיות של הרוטב הזה, מטורף, תראו. תראו כמה זה קרמי, איך הגבינה, איך הפרמזן נמסה, וזה פשוט טירוף, טעמים, מרקמים. איך טעים לי עכשיו. אין, זה מושלם, זה מושלם, תכינו, תהנו. המתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, כנסו ותראו ותירשמו לערוץ היוטיוב ולפייסבוק ולאינסטגרם שלי כדי להמשיך להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה כל הזמן, כל שבוע. תודה שאתם צופים בי. אני ברשותכם אלך לסיים לי את הצלחת. יאללה, ביי.